ליגת ווינר, המחזור ה-14, כאן בדוחה בני סכנין, פוגשת את האלופה מכבי תל אביב, שעכשיו, מתרכזת רק בזירה המקומית. זהבי רוצה את איגיבור, איגיבור משחרר את זה, וצריכה לבוא ביתה, לא, הגבהה לעבר איגיבור של אזולאי, זה מגיע לריקן שבועד. וזה הולך החוצה. הזדמנות ראשונה למכבי תל אביב, וזהבי מחפש ומוצא את אלברמן, לאלברמן יש ביתה, אבל הוא לא עושה את זה, הוא משחרר את הכדור עכשיו לדסה, לדסה יש ארבע אופציות, הכדור נכנס! לא! לא נכנס, לא יאמן, אולי עכשיו, כן, זהבי! אז כן, ולא, ולא, וכן, בסוף זה כן, ערן זהבי, 1-0, מכבי תל אביב, אחרי 14 דקות, רן קדוש מתוסכל, מתוסכל אולי על כך שהריבאונד של, שנפל מהכדור של זהבי, זהבי כמעט חוטה, ועכשיו חלד חלילה, הכדור של מוגרבי, מוגרבי מוסר עכשיו לז'רז'יניו שנוגח, רייקוביץ' במקום, וסוף סוף מצב לבני סכנין אחרי 37 דקות, שם היא מאבד, יצחקי עושה לחץ, אבל הכדור הזה של שלומי אזולאי, ועכשיו סכנין עם ארבעה בהתקפה מול כמעט כל ההגנה של מכבי תל אביב, כל השחקנים, אבל עכשיו, כמעט שוויון! איזו הזדמנות! ורייקוביץ' לוקח כדור של 100%, הוא היה ממשה, כמעט עם השישי שלו העונה, סיבוב נהדר של המשה. יצחקי, עובר טוב, יצחקי יכול גם לבעוט, הוא משאיר את זה לזהבי, והכדור הזה לא נכנס, אולי עכשיו שוב יצחקי מנסה, ויש פנדל, אורן סימיניאן שורק, בואו נראה את יצחקי. שום דבר, האם ה-2-0 בדרך, בואו נתרכז בכדור, ובואו נתרכז בכדור בחוץ! הכדור בחוץ! ערן זהבי מחטיא! ועדיין 1-0, ואולי הצדק נעשה! איזה דקדה! בינתיים הכדור הזה של מוגרבי, זה נראה טוב, הכדור הזה טוב, ועכשיו... המשה משיג רק קרן. ההבדל בין מכבי תל אביב לסכנין זה זהב. קדוש. הכדור שלו לא טוב. ותראו כמה חופשי זהבי. צריך להעביר את זה ליצחקי וזהבי שער! 2-0! מכבי תל אביב! ערן זהבי עושה זאת! שוב עושה זאת! בפעם ה-14 העונה, וזהבי מחזיר את מה שלקח. מרכב, וז'רז'יניו, ויש עבירה, הכדור של המשה, והמשה מוצא את מוגרבי, אין נבדל, כדור טוב של מוגרבי, והכדור בעמוד! איזה מצב! שלומי אזולאי היה כל כך קרוב להחזיר את סכנין לעניינים, בסופו של דבר העמוד מונע. מסכנין לחזור. אז ברק יצחקי יודע להבקיע ממצבים כאלה, אבל הפעם לא. קל צמד, לא שזה כזה נורא. אולי סכנין תצליח לכבוש, חלילה ממתין לכדור, הנה זה בא, וזה בחוץ. טוב, אם גם זה בחוץ, מדהים. אז באמת שום דבר לא ייכנס היום. מדהים, זה מצב. ואורן סימיניאן מסיים את המשחק, ובשבוע הבא במשחק העונה מכבי תל אביב מול הפועל באר שבע